אומר בעל המסילת ישרים, הדי איפה במה שמלומד לנו מאבותינו, ובמה שמפורסם אצל כל בן דת דרך כלל, או הנמצא זמן לכל שאר חלקי העיון, ולעיון הזה לא יהיה זמן? למה לא יקבע אדם לעצמו עיתים לפחות להסתכלות הזה, אם מוכרח הוא בשארית זמנו לפנות אל עיונים או אל עסקים אחרים? בשיעור האחרון למדנו במסילת ישרים על יראת השם. שיראת השם זה לא פילוסופיה, זה משהו שצריך להשיג וצריך לחפש אותה. מאיפה בן אדם ילמד יראת השם? מאבותינו, מספרים, כמו הגרסה הנכונה, אומר בעל המסילת ישרים, בן דת. וגם לפי הגרסה ששגורה יותר בפינו, לא בן דת אלא בן דעת, אז הוא ילמד מהדברים הפשוטים, ההיגיון. לא כל מה שכתוב בספר מסילת ישרים, הוא נלקח דווקא ממקורות חז"ל. מי שלומד מסילת ישרים, הוא רואה שבעל המסילת ישרים, הרמח"ל הקדוש, הוא מרבה לדבר גם על דברים הגיוניים, ישרים, שבשכל שלנו אנחנו מבינים אותם. לא שאמרו לנו חז"ל, אלא שהשכל שלך מבין את זה. גם עניינים כאלה יש ללמוד. למה? כי גם אם זה בשכל, צריך לפתח את השכל שהוא יהיה שכל ישר. צריך שהוא יהיה חוש ישר. וממשיך הרמח"ל וכותב, והנה הכתוב, אין יראת השם מחוכמה, ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, הן אחת. בגמרא מוסבר שהמשמעות של המילה הן ביוונית, מה זה הן ביוונית? זה אחת. וכי איוב דיבר יוונית? מה זה הן אחת? וכי איוב דיבר יוונית? וכי ניתן ללמוד משפה זרה פירושים לתנך? מה זאת אומרת? מה, אני לומד את הפירוש של המילה הן מהשפה היוונית? אלא מה? צריך לדעת שלשון הקודש זה המקור לכל השפות כולם. היא המקור לאנגלית, היא המקור לצרפתית, היא המקור לצ'רקסית. העולם נברא בלשון הקודש. ככה כתוב בבראשית רבה. ויומר אלוהים יהי אור, ויהי אור. חז"ל מוכיחים שמעשה בראשית נעשה בלשון הקודש. ויומר אלוקים יהי. איך נברא העולם הזה? על ידי אמירות של הקדוש ברוך הוא, בעשרה מאמרות נברא העולם. באיזה שפה הוא דיבר? בלשון הקודש. המילה אדם, מה המקור שלה? אדמה. אדמה לעליון. כי האדם נברא מהאדמה. המילה אישה, כי מקור של האדם, מקור של האדם, מאפר אתה ולאפר אתה שוב, מהאדמה, לכן הוא נקרא אדם. אבל יש גם עוד צד, אדמה לעליון. אתה רוצה, יש לך תכלית בחיים הזאת, אתה רוצה להידמות לקדוש ברוך הוא. המילה אישה, מה המקור שלה? מהמילה איש, כי מאיש לוקו חזות, זה השורש של המילה אישה. בשפות אחרות אין דמיון כזה בין המילים בכלל. תחפשו בשפות אחרות. לדוגמה ביוונית, איך אומרים אישה? ביוונית אומרים אישה גינה, ואיש אומרים לו הומו. ככה הוא נקרא ביוונית. שני דברים שונים לחלוטין. אין קשר בין השניים, זה אפילו לא נשמע אותו דבר. לשון הקודש התפצלה ל-70 לשונות, וכל עם נתן לה צבע אחר, נתן לה גוון אחר. לכן מילה שעוגדת בתוכה כמה משמעויות קרובות, תוכל להופיע בשפות שונות, במשמעויות שונות, אבל קרובות. המילה הן ואחת, יש להם משמעות שהיא קרובה. ובשפות אחרות הדבר מודגש יותר. לדוגמה, הן ביוונית זה one. לדוגמה, המילה הן ביוונית. הן ביוונית, כמו שאמרנו, זה איך אמרנו, אומרים את זה ביוונית? באנגלית, הן אנחנו אומרים one. ישמע כמו הן. בלטינית, אונו, בגרמנית, הין, בצרפתית, אן. הכל נשמע אותו דבר, נשמע כמו הצליל הזה. למה? כי לדעת שהכל בא מלשון הקודש. זה מה שאומר הרמח"ל. והנה הכתוב אומר, אין יראת השם מחוכמה, ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, הן אחת. באיפה בא? גם השפות הזורות, מקורם בלשון הקודש. אפשר ללמוד את זה יותר בעמקה בספר הכוזרי.